קריית גת לוקחת את הזמן בהתקפה הזאת. עוד הגבהה לא מספיק טובה. אולי עכשיו עם אפי פייס, מחוץ לרחבה אפי פייס! איזה שער גדול! שער ענק. אתה יודע למה אני אומרת שער ענק? היא לא באה חזק, היא הרימה את הראש, היא ראתה את השוערת טיפה קדימה, פשוט נתנה סוג של צ'יפ כזה. איזה יופי. איזה יופי של מהלך. ביצוע יוצא מן הכלל של אפי פייס, או מזה.